שלום, ברוכים הבאים לתוכנית מספר 58 של גאדג'טי משדר, תוכנית פרק שמיני בעונה השנייה, אני ראה צדוק. אורי ליאבייב. רונן מדזיצקי. הסגל המובחר שלנו של גאדג'טי. ושוב, עוד פרק יש לנו עם המון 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 דברים מעניינים. חלקם שערורייתיים, שוב. איך אפשר בלי. ואני רוצה להתחיל עם הנושא דווקא של הסרט. אז אתה ראית את הסרט רונן, הבנתי? הסרט המדובר, הראיון סוף בעברית, הראיון דה אינטרווייו. כן. ראיתי את הסרט, היה, היה מאוד קשה להגיע אליו, למרות שהציעו אותו בתשלום דרך די הרבה אופציות, דרך גוגל, דרך מייקרוסופט, דרך יוטיוב, היו כמה אפשרויות כאלה, דרך אתר יהודי של סוני כמובן. ראיתי את הסרט, גם קראתי את הביקורות, אני לא, אני לא הולך להציג, להגיד מה בדיוק היה בסרט, אני רוצה להרוס <laughs> למי שלא ראה או שלא מתכנן לראות עד שזה יגיע אולי לארץ בקולנוע. אני יכול להגיד שאני לא מסכים עם כמה מהביקורות הרעות במיוחד שהופצו לאחר שהאמריקאים או אנשי החדשות האמריקאים ראו את הסרט בארצות הברית. כולם קראו לזה מזוויע, הציון שלו, <laughs> בדקנו ב-IMDB, <laughs> הוא היה ציון מושלם עשר לפני שהוא יצא, כסוג של מחאה כזה נגד ההאקרים, ההאקרים, בדיוק. פטריוטים. <laughs> עכשיו הוא, כמה הוא היה? 8.6. אוקיי, זה עדיין סרט סביר, זאת אומרת, אם הייתי נכנס ל-MDB לבדוק על הסרט, הייתי... סרט שמקבל 8.6 ב-MDB הוא סרט טוב. סרט טוב מאוד. מה, ברור. זו סרט חובה לקולנוע. אז אני אגיד כזה דבר, הסרט היה מצחיק, סרט של סט סטרוגן לכל דבר, עם בדיחות חלקן מטומטמות וחלקן יותר מטומטמות, אבל צחקתי, נהניתי, לא כזה נורא, זאת אומרת, זה היה מה שציפיתי שזה יהיה, זה לא היה איזשהו פלופ גדול שהיה לי... ציפיות גדולות שיהיה הרבה יותר מזה. וזה בגלל זה קורע ירתה עצמה ברגל. רגע, אבל בואו נדבר על זה, יש לנו נושא שלם על זה עוד מעט. ממש עוד מעט יש לנו נושא שלם, רק לדבר על הסרט. אני רק אציין את השערורייה האמיתית שראינו ב-ODB, שכמעט כל סרט של סיבסטר סלול לא עברת 6.6. ובין הרשימה, איש ההרס, המומחה, קליף... קליפהנגר, שזה נראה לי כמו שהוא, מטפס סערים הזה, שהוא כאילו סוג של 911 כזה באלפים. פשוט בושה. אני חושב שעל איש הרס, היה צריך לקבל שם אוסקר, אבל לא סילבסטר סטלון, סנדר בולוק. טוב, אז אפילו קוברה, באמת רשימת סרטים מדהימה של סילבסטר סטלון וכולם, חמש שבע, חמש תשע. זה אכן אותו יעריכו אותו. פשוט בושה, באמת פשוט בושה. פשוט בושה. טוב, יאללה, בוא נעבור לעניינים אמיתיים, אחרי שהתמרמרנו, אנדרואיד M לרכב. טם טם טם. מה, אתה יודע, יצא איזושהי ידיעה לא רשמית. שוב, זה הגיע דרך רויטרס, מקור מכובד למדי של חדשות, לא הייתי אומר שזה לא נכון על פי זה. שאנדרואיד M, שתגיע שנה הבאה, עכשיו אנחנו באנדרואיד L, לא ליפופ, צפויה להציג גרסה מיוחדת גם לרכב. יש כבר השעות לשם M? מה יהיה שם M? מרציפן. אני ניחשתי M&M's. אם אין איזה חול מגניב, תכלס. כן, כמו שעשוי עם קידקוד. יכול להיות מרס, בר, אני יודע. לא חסר. לא, אני חושב שלא יכול. מד פאי, אולי אני חושב ששמעתי פעם. טוב, תמשיך. דברים כאלה. בקיצור, אנדרואיד היום קיימת, תומכת ברכבים. גוגל עובדת עם הרבה מאוד חברות כדי שתוכל להביא את אנדרואיד או קשר בין הטלפון לרכב היום. אבל מה שברויטרס טוענים, על פי המקורות שלהם, זה ש... בשנה הבאה, ברגע שתוצג, אנדרואיד M, שהמערכת תוטמע ברכב עצמו, ולא תעבוד כמו היום דרך הטלפון, שמתקשר עם איזושהי זה מערכת... יפטנדלון, זה יהיה טנדלון? כן, זה יהיה okay. כאילו בתוך, בתוך הרכב שלך מוטמע, מוטמעת אנדרואיד. אנדרואיד. Okay. היום זה לא ככה, היום יש איזושהי... יש מערכות שונות, אינפוטיימנטס, uh, uh, מערכות בידור לרכב, שאנדרואיד יכולה להתממשק איתם. Mm -hmm. ומה שהדיווח הזה אומר זה שאנדרואיד תוטמע בתוך הרכב. כלומר, יהיה לך רכב מבוסס אנדרואיד כאילו, ש... <laughs> ו... ואז זה אומר שבעצם אפל או מייקרוסופט ש... שמפתחות מערכות דומות, יהיו בחוץ ברכבים שיקבלו את אנדרואיד. זה ש... מה שהם הציגו בגוגל היו השנה, זה היה נראה כמו סוג של חומקסט לרכב. פשוט זרמת נכון. כל מיני אלמנטים למסך של הרכב. ו... פה כנראה מדברים על ממש מערכת הפלשת הריץ אפליקציות. אני האמת שקיוויתי שת... שכבר עכשיו זה גם יהיה, אבל כנראה שיש מזה הפרדה, ורק באנדרואיד נראה את זה. אה... זה יחכות עוד שנה, נראה לי קצת, כאילו כבר carplay, מתחילה כן, לצבור זה סוג זהו, של תאוצה. נראה קצת מאוחר להמתין עכשיו עוד שנה אה, שזה ייכנס לעניינים. אני, אני לא חושב, יש לך, אם תסתכל על כל סוגי הטכנולוגיות שתופסות תאוצה, אז כבר כמה שנים מדברים על ה-Internet of things. ויש פיתוחים די מרשימים בנוס... בתחום הזה, אבל החברות הגדולות עדיין לא נכנסו לשם. לא כל אחד יכול להגיד היום, אני יכול לבנות לעצמי איזשהו בית חכם שיהיה מבוסס על פלטפורמה גדולה. Uh, זה כנראה גם יתחיל לתפוס תאוצה קצת יותר גדולה בשנה הבאה. וגם שוק הרכב, הוא התקדם המון בשנים האחרונות בתחום הזה. ו... אני מקווה שבשנה הבאה נראה התקדמות מרשימה עוד יותר. מעניין איך זה יהיה עם התחרות עם אפל. תחשוב שנגיד מרצלס, היא תוציא דגם אחד עם אנדרואיד ודגם <laughs> אחד עם זה, תשמע, <laughs> זה יכול להיות מעניין. יש כאלה שיש להם נגיד אייפון, ומן הסתם אפל לא תאפשר להתממשק עם מכשיר שהוא לא אייפון. זה, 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 זה גם כמו שאתה יכול לבחור באוטו איזה מערכת סאונטי עליך. <laughs> כן. יש לך כן. אפשרות לבחור את אה, תוצאת הרכב שלך עם אנדרואיד או עם carplay, את מה כל מה. השווקים כן. החברות טכנולוגיה עושות, כאילו מה, כן, מה עוד נשאר לבחור? יגידו, כן. כן. מי יקנה מערכות של JVC לרכב? לא, אבל נגיד, נגיד פיוניר הוציאה, מחשי, הוציאה רדיו דיסק, כאילו עם, עם DVD מסך, כמובן, כן. מסך והכל, שתומך ב carplay. אולי פה שיתופי פעולה מעניינים. עזוב, שנה הבאה אנחנו מתחילים לשכור מכוניות? כבר פנו אליי פעם לשכור רכב, אבל לא, זה לא רלוונטי. אולי, אם יהיה carplay ויהיה דברים מעניינים, אז אולי כן, אבל כרגע זה תמודגר לארץ. שבוע הבא, תחילת ינואר CES, אני מקווה לראות שם הרבה טכנולוגיות רכב חדשות, שאולי אולי גם נפנה ונסקר אותם בקטנה כזה. יאללה, הלוואי, תשמע. יש הרבה תחומים שצריך להגיע אליהם ולעשות בהם קפיצות דרך משמעותיות. ורכב זה אחד מהם, וכמו שגוגל ידע לעשות את זה עם הנקסוס פלייר, עם הממשק המיוחד לטלוויזיות, יש גם מקום לממשק מיוחד לרכבים. לרכבים, אוקיי. אני האמת שכל מה שרוצה ברכב סך הכל סוג של חורקאסט משודרג, פשוט לראות את המסך של הטלפון, אבל... אם תשדר את הטלפון וזה, זה יהיה מסורבן, צריך גם את הטלפון. תראה לי בלחיצת כפתור את ה... אתה יודע, כמה אפליקציות כבר תפעיל ברכב? אתה יודע, ניגון סרטים, רדיו אינטרנטי, שירים, את הדברים האלה ל-GPS וזהו. כן, אבל כל המהות של אנדרואיד, מה שגוגל עובד על זה נורא קשה, שתהיה אפליקציה אחת שמתאימה להרבה פלטפורמות. נכון, נגיד גוגל מיוזיק, תשים לי את זה בסבבה. או גם, דוגמה, אתה יכול לעשות את הגרסה של המובייל, לעשות ממשק מובייל, ובאותה התקנה גם תהיה לך את הממשק של הטאבלטים. אז מה שבאותה התקנה גם תהיה לך את הממשק של הרכב אבל אם הוא... הטלפון לא איתך ואם זה, אני אוהב שכל דבר יש לו את ה... שלו. כן. כי זה איזה שאתה נכנסת לרכב, שיהיה מצלמה, שתזהר אותך איך שאתה נכנס לרכב <laughs> ותגיד, אה, ah, אוקיי, זה אורי. נכון. <laughs> <laughs> או עם טביעת אצבע על הרגל. נכון. <laughs> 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 ותשימו, <laughs> <ת, laughs> תתחבר <laughs> לשירות שלי, זה... <laughs> כן, הרבה תציג עציג עציג את זה. גם אינטל, גם... הרבה, הרבה חברות דיברו על זה, גם על זיהוי שהוא יותר ייחודי. טוב, ולפני שנמשיך רק, אז כבר הזכרת אינטל. כן. אז בעוד כמה ימים אנחנו נפרסם גם את התוצאות של הסקר. נכון, יש ובדע... הרבה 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 הפתעות uh, מעניינות. נ... גם יש נ... תחרות... נראה לי שדווקא ב... די פגענו, אנחנו, בהערכות שלנו. נכון. דווקא די פגענו בהערכות, לדעתי, אבל uh, כמובן, התוכנית עם התוצאות הסופיות תעלה ביום רביעי. רביעי. 31 ו... דצמבר. עם כל, ה... עם כל הזוכים, ותהיה תוכנית חגיגית. Uh, אז ככה שתהיו מוכנים לזה, והשבוע, כמו כל שבוע, אנחנו בחסות LG. כן, צריך כן. ל... צריך לציין. נכון. אוקיי, uh, okay, נעבור לנושא הבא, מ-LG לסמסונג. <laughs> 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 כן, אז, אז סמסונג, אה, היו הרבה, הרבה דברים על ה-S6, על הגלקסי S6 בזמן כן. האחרון, ואחד הדברים היותר מהותיים קצת הגיעו דווקא מסמסונג, שהכריזה על תחילת הפקה המונית של שווי זיכרון חדשים, שהכריזה עליהם כבר בסוף שנה שעברה, אני חושב, ארבעה ג'יגה בית רם. שזה כאילו זה מבשר, זה. כן, זה מבשר את המעבר הרשמי ל... ל... למעבדי 64 ביטס, שתומכים בזיכרונות של 4 ג'יגה בייטס ומעלה, משהו שהוא לא היה אפשרי ב-32 ביט עד עכשיו. <אח> מה שמעניין פה, שבגלל שהם הכריזו כבר על הפקה, זה אומר שטלפון שיגיע בשנה הבאה כבר יכלול רכיב זיכרון כזה, אחרת למה להפיק אותו עכשיו? והם דיברו גם על מצלמת 20 מגה פיקסל, שהזיכרון הזה יאפשר תמיכה יותר רחבה בה. עוד רמז כנראה לגלקסי S6, <laughs> אז אנחנו... יש הרבה הערכות על מה, מה יכלול לגלקסי S6. Uh, כרגע נראה לי שהדברים הרשמיים ביותר זה זיכרון 4 ג'יגה ומצלמת 20, 20 מגה, מגה פיקסל. שמע, זה דברים שנגיד ה-20 מגה פיקסל ראינו כבר בטלסוני, אבל... ידיעות כאלה על, על עוד רם וזה, הן פחות מרגשות אותי. לפי דעתי, אה, מה שיהיה ייחודי ב-S6 זה לא יהיה המפרט. הוא, כן, המפרט יהיה מתקדם ו-810 ו-4 ג'יגרם וכל זה, אבל אה, אני רוצה להאמין לכל השמועות על ה-Project Zero. שסמסונג תתחיל מ-0 ותביא משהו שהוא יהיה וואו. וואו, לא בקטע של המפרט, וואו בעיצוב, וואו בחוויית משתמש, בממשק, משהו כזה. וזה טוב שיש... מפרט עוצמתי שמגבה את זה, אבל אני מצפה לה משהו מעבר. אז מה, הם יעברו לטייזן, אתה אומר? לא, לא. Don't push it, כן. יעברו למתכת. תשמע, מתכת, ממשק משתמש יותר מלוטש. מה צריך יותר מזה? LG, זה מה שהביא לה את הקפיצה. העיצוב המיוחד עם הכפתורים מאחורה, הממשק הנקי והמגניב. לא צריך יותר מזה. פשוט תנו את זה כמו שצריך. נכון, למרות שמה שהקפיץ את סמסונג מלכתחילה היה הממשק שלה ש... היה די, מה זה מגניב? הוא היה די נוח כן, לכל משתמשים עד היום. כן, לא אבל או... לאותה נקודה, אבל עכשיו הם צריכים להמציא את עצמם מחדש, וזה לגיטימי. כן, יש, נכון. הוא היה נוח, אבל הם ספגו עדיין הרבה ביקורות על הממשק. נכון. אה, האנשים שכבר, שכבר הכירו את האנדרואיד, למשתמשי חדשים כנראה שהוא עוד באמת היה נוח. אבל מי, שרק, מי שכבר מכיר את האנדרואיד ורצה לנצל אותה יותר, אז איכשהו תאץ' הרגישה קצת מסורבלת. גם, אין מה לעשות, פה אני יודע על האמת, מכשירי סמסונג היו נוטים להתקע לאנשים אחרי ו... I wouldn't know. וצריך להאשים את, ה... את סמסונג בסופו של דבר, את הממשק שלה, כי הוא כנראה קצת פגע בזה. שזה נקודה ל... לרעתה, ובגלל זה אני מעדיף ממשק נקי, כי תמיד אני מרגיש שמכשירי אנדרואיד סוחבים יותר עם הממשק הנקי. הם לא מאטים לי חודשיים. לגבי ה-S6, אני חושב שאני עשיתי באמת שינוי משמעותי, בעיקר בגלל העיצוב ואיכות הבנייה. כן, okay, למה לא? כנראה שאנחנו, המפרט יהיה הכי חזק בשוק. יש סיבה שה-S5 נכנס אצלנו לקטגוריית אכזבת השנה. כאילו, הוא בקטגוריה הזאת לא סתם, הוא בקטגוריה הזאת כי כבר היינו רגילים לקבל את המפרט הכי חזק מכל חברה כמעט, כולל סמסונג, תמיד הצטיינו בזה, ופתאום, הייצוג כבר לא הספיק, זה כבר לא היה שם, ראינו את סוני עם ה-Z3 עם מכשיר מעולה, והאייפון 6 מן הסתם שהיה מדהים בעיצוב, וגם היה בדרך את ה-WON 8. אתה רומז שלא אהבת, את העיצוב של הגלקסי S5? בעדינות, בעדינות. שמע, אני חושב פה, וגם זו הסיבה שאמרת שהוא נכנס במאמר רגע מוסגר, לאכזבת השנה הוא נכנס לשם, לקטגוריה, לא כי הוא מכשיר נורא, הוא מכשיר מצוין. הוא מכשיר מעולה, אבל פשוט אנשים ציפו לו יותר, רצו לראות מעבר, ולא קיבלו את זה. זה כמו שמרצל סחב תביא רכב חדש, לא תחדש בו כלום, אבל עדיין זה יהיה מרצל, זה יהיה מעולה וזה אוטו מדהים, אבל אנשים ציפו לו יותר מסמסונג. אוקיי, כי המכשיר הוא מכשיר מצוין. נכון, זה מה שאני אומר. הוא קיבל ציון גבוה, אנחנו אהבנו אותו. כמכשיר ימיומי הוא מכשיר מעולה. אבל שיש לי את ה-One 8 לצידו, שהוא מנוע רג ועם כל הכבוד לקורא טביעות אצבע ולמה דופק, ששניהם לא עבדו טוב, אז זה לא מרגש. נכון. וזה היה המחש... עוד מכשיר טוב שסמסונג הציע. כן, של וזה גם, אני חושב, הוכיח את עצמו, האכזבה הזאת של אנשים מהמכשיר בתוצאות של סמסונג, שירדו הרבה, דיברו נכון. על מכירות נמוכות ביחס ל... לדור הקודם של המכשיר. בגלל זה הם תיר... גם מקדימים S. את ההשקה. זה כבר, כן, זה אחת מהשמועות. זה אנחנו לא יודעים. אני נוטה להאמין, אם סוס לא מצליח, מחליפים אותם. אני חושב שב-CS, אולי נראה סמארטפונים ב-CS מסאונדסונג, כי יש לה הרבה מאוד דגמים, אבל אני לא חושב שנראה את ה-S6. לא קיבלנו שום הזמנה. אני חושב שנראה אותו ב-MWC באזור הזה. רגע, בואו רק לסדר בשמועות, לפני כן, נכנסנו כבר לנושא הבא שלנו, של השמועות של הגלקסיה S6. אז יש שמועה שאומרת שהוא באמת יוצג ב-CES 2015, בתחילת חודש ינואר. הבעיה שלנו, שכל מכשירי הגלקסי S עד היום, היום מוצגים באירוח רגיל שנקרא Impact. כן, נכון. וכרגע, כמו שאמרת רונן, אין הזמנה כזאת ל-CES. כן, אני חושב שלא נותר עוד הרבה זמן, אנחנו עכשיו... לא, לא, הם היו צריכים כבר לשלוח את אנחנו עכשיו שבוע וחצי, ככה, לפני ה... תערוכה, הם כבר היו צריכים להכריז על זה עוד לפני, אז... כן, בדרך כלל נהוג שבועיים לראש. והשמועה היותר סבירה, שזה יהיה ב-MWC, שבדיוק שנה אחרי, שאנחנו ראינו אותו בברצלונה בתחילת השנה הנוכחית. עוד שמועות, שתגיע גרסת אג' נכון. שמועה נורא נורא עיקשת. כן, היא לא עוזבת אותנו. שיהיה, אבל שני צדדים. סליחו על קינוח האף, אני קושב לשמוע את זה. לא יהיה רק צד אחד. יהיו שני צדדים כמורים, כאורים, איך קוראים לזה? <אז> זה יהיה מעניין. אני חושב ש... קודם כל, יהיו שתי גרסאות לשמועה הזאת, עם גרסת אדג' משני הצדדים. או שהיא תגיע בגרסה נפרדת, או שהיא תגיע בעצם בגרסה עצמה של סמסונג גלקסי S6. שזה יהיה הגלקסי S6. כן, שזה יהיה הגלקסי S6. שלחו אני... על זה. אני נוטה להאמין לשמועה שהם יציגו גם מכשיר עם אדג'. סביר להאמין. אני לא חושב שהם יבסס, יבססו את המכשיר שלהם על זה. הם אמיצים, הם לא כאלה אמיצים. <laughs> <laughs> דווקא <laughs> אני בעד הגישות ה-all-in הזאתי. <laughs> לכו, תטרפו את הקלפים מחדש. אנשים לא... זה כמו שאלג'י פחדה עם הכפתורים מאחורה. פחדה, היא עשתה את זה. לא יאהבו, אבל עשתה את זה. עשתה את זה. וזה התברר כהימור טוב, אנשים התחברו לזה. אני חושב שסמסון גם צריכה למודל שלה ולהתחיל לקבוע את הטון כמו פעם. ו... יודע מה? אל תצא נהיה דגם נוסף צדדי. שים את הגב ה... לא הגב, השוליים. שוליים הכמורים האלה, עיצוב מתחתי במכשיר אחד חזק ועוצמתי, זהו. אני קצת חושש מזה, כי אני לא... כרגע ה-Noteedge לא מושק ב... ב בכל ב, העולם. בהשכרה רחבה, ויש מקומות נורא ספציפיים. אגב, אני חושב שיש שמועות כבר שהוא יגיע לישראל. יש שמועות שהוא יגיע לישראל. נכון. אבל אני לא יודע, כאילו, אם אתה פתוח מכשיר כזה, שם אותו אצל מיליוני אנשים, אני מפחד שהוא יהיה שביר מדי. שביר, למה? כי מי לא מפיל את המכשיר שלו על הצד? כאילו, קורא שהמכשיר נופל על הצד. ופתאום זה לא רק שהפנים שלו רגישות, גם הצדדים רגישים פתאום. יש גורילה גלאס ארבע כבר, נכון? אבל גורילה גלאס זה נגד שריטות, זה לא באמת נגד נפילות. לא, אם המכשיר נופל, נופל, לא משנה. למה? הגרסה האחרונה של גורילה גלאס, מה שהם הציגו שם זה התמקדות דווקא בנפילות. בנפילה על המסך, אבל אני עדיין לא מאמין לזה כל כך. בסדר, דרמה מס עוד נקודות חולשה. אז אנשים יותר זירים, לא יודע, מהתנהגות של משת... משתמשים אפשר לחנך. זה כבר למדנו <laughs> בראשית ההיסטוריה, אבל... וזה <laughs> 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 <אבל laughs> גם ביזנס טוב, ותיקונים, אז אולי... <laughs> כן, תחשוב, אתה דופק עוד מחיר גבוה על הכימור וחצי הזה. אני חושב שסמסון uh, תלך על כל הקופה. זה, או, זה להיות או לחדול. כאילו, לפחות מבחינתי. היא לא תתפרק מחר, אבל... מספיק לראות את מקרה בלקברי ונוקיה ולדעת ש... גם היא יכולה להגיע הכ לשם. הכל יכול להיגמר. בדיוק. טוב, אז אני דווקא אלך על הגישה של uh, שתי גרס... גרס... גרסאות, uh, S6 רגילה ו-Edge, ונראה לי שהם הצינו את סמסונג. כן. Okay. נקווה. טוב. גם אסוס uh, uh... תהיה uh... ב-CS. נכון. כן, אני מצפה שאסוס יציגו את ה... מה זה אני מצפה? הם כבר אמרו באופן רשמי שהם יציגו סדרת זנפון חדשה, אז הטלפונים mm -hmm. ה הזולים יותר לשוק הביניים, שהם במחירים יותר טובים, ועם מעבד אינטל, שזה תמיד מעניין. יש אצלנו עכשיו כרגע אחד ב, <laughs> בסקירה, אז uh, נחפוך חוות דעת על, על הדור הקודם, ומה שהוצג בטיזר שלהם לדור החדש, זה, זה לא היה ממש ברור, זאת אומרת, הציגו כזה חתיכות קטנות, <laughs> ביניהן ראו איזשהו, איזושהי הצצה ממש ממש חטופה למשהו שיכול להיות מערך של שתי מצלמות. מעניין. זה לא יכול להיות, זה נראה בבירור שזה שתי מצלמות. כאילו, מה שאתה רואה... שתי מצלמות שם. הבעיה שלי שהיו שם שני קטעים נפרדים שהציגו את המצלמה. זה קצת לא היה ברור מה בדיוק הולך שם. בקטע אחד ראו באמת בבירור שתי מצלמות, ובקטע אחר ראו די בבירור מצלמה ופלאש. אז... טוב, אז... אני לא יודע איך לאכול את זה בדיוק. סדרת מכשירים אמרנו. יכול להיות בדיוק. כן, יכול להיות שדגמים שונים, אנחנו מצפים שיהיו כמה דגמים, כמו בשנה שעברה למכשיר הזה, אנחנו מצפים גם שהם, שהם יגיעו כולם עם uh, LTE כבר, אני חושב שהגיע הזמן. נראה, אני מה, לא נשאר עוד הרבה זמן לחכות. לאסוס יש מכשירים טובים, גם אני זוכר מכשירי הקצה של המשנים הקודמות, גם מכשירי הביניים שיש לנו פה וראינו אותם, הם יודעים לעשות מכשירים טוב, אין סיבה שהם לא ילכו ראש בראש מול המוטו איקס, או אפילו מול מכשירים uh, אחרים. פשוט הם צריכים קצת יותר אה, משהו שיבליט אותם, ויכול להיות ששתי המצלמות אה, עם איזה טוויסט כזה מעניין, אה, יכול לתת להם את הקדימות. ראינו גם את ה-WOWYM 8, יש כן, את המצלמות, נכון. הוואוי החדש שהוכרז גם כן. נכון, יכול להיות אה... שזה טרנד שתופס עכשיו כן. תאוצה. ואני מקווה שגם אותם יביאו לארץ אה, לא אחרי שנה, שיביאו אותם בדיוק באותו <אז> הזמן. אני, אני לא מצפה ש... שיביאו, זאת אומרת, אני לא יודע מתי אסוס תשיק את הטלפונים, היא תכריז עליהם ב-CES, יכול להיות שהיא תשיק אותם. חודש, אולי חודשיים אחרי גם. אין בעיה. לא, אין לדעת. שיביאו אותה אבל... פשוט uh, לארץ גם. لا, אני לא, תשמע, אמנם זנפון uh, לא שק פה באיזשהו כל תרוע. גל אדיר. ש... כן, אנחנו דיווחנו עליו, אבל בפועל הוא נמכר, אני חושב, רק בבאג. Uh, אז, אז זאת אומרת שאין איזושהי מכירה רכבת היקף חוץ מבחנויות של באג. אז יכול להיות שזה מעיד על זה שהם באמת יודעים שהולך להגיע עוד מכשיר ורוצים לקצר את ה... חיים של הדגם הנוכחי, כן. אבל קשה לי להאמין שחודשיים אחרי שהשיקו מכשיר בישראל, ישיקו כבר את הדור הבא שלו. לא, זה ייקח זמן מן הסתם, אבל אני חושב ששוק הביניים בישראל הוא שוק מאוד uh, תחרותי, רווי משתתפים, ולאסוס uh, יש את הטון. הוא גם לא שוק אבל שכזה, על פניו, הוא בישראל שוק הביניים, הוא גם לא... אנשים בישראל קוראים תמיד הכי טוב, הכי חדש. לא בהכרח, אני אגיד למה. איזה ילדות כבר שיש להם את האייפון 6? או... לא, הרבה אנשים מתייעצים איתי ושואלים אותי, וכל, בוא נגיד, הקול השקט, זה אנשים עם המכשיר הביניים, שרוצים את המכשיר טוב. בסביבות האלף עד אלפיים שקל. שמחפשים מכשירים. ובדיוק על המקום הזה, תשמע, תראה כמה שחקנות נכנסו לך. הדואר הביא מכשיר, בלו נכנסה לארץ. אסוס עכשיו הביא? יש הרבה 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 שחקניות. שרוצות על נתח שוק הזה, ולפי דעתי הוא לא נופל מהנתח שוק של המכשירים, מכשירי הקצה הגבוהים. יאיר yeah, yeah. לי לראות uh, נתוני מכירות, כי אני קצת חולק בנושא הזה. אני so חושב שראיתי mm -hmm. נתוני מכירות לזנפון. זה היה לזנפון בהודו, אם okay. אני לא טועה. אוקיי. Okay. אבל זה יכול להיות כל אחת מהחברות האחרות, okay. אני כבר לא זוכר עם כל הנתונים האלה. דיברו על מיליון מכשירים בערך. יפה. כמה הודים יש בעולם? כל חברה מפרסמת בהודו שהיא מכרה מיליונים. אתה יודע, לוקחים כפר קטן, משחררים לכולם, מיליונים. כן, זה טוב, זה הודו, סין, זה כבר... כל השקעה קטנה היא הצלחה מסחררת.